9,000, אני אקנה, מה אין לי? מורה, תביאי. רגע, סולי. המורה, אנחנו נכנס לבקר? בפנים גם? סולי, קשית וקשי. אני יכולה להיכנס לך? כן. טוב, אז אתם נמצאים במוזיאון לח"י, כמו שאמרתי מקודם, מוזיאון לוחמי חירות ישראל. ובעצם במוזיאון הזה אנחנו מציגים פה שלוש קומות, שאנחנו עכשיו נמצאים בקומה הראשונה, שבקומה הזאת אנחנו בעצם מקרינים את החיזיון האור קולי, זה חיזיון של 25 דקות, שמספר על תולדות לח"י, מכניס את המבקרים לאווירה עם התמונות ועם המוזיקה ונותן קצת רקע, ויש כאלה שאחרי החיזיון או באמצע או בהתחלה רואים סרט נוסף על אחת הפעולות של לח"י. בנוסף על זה, בחדר הזה אנחנו גם נותנים סקירה היסטורית, שזה בא לפני הכל, סקירה היסטורית מתחילת המאה עד הקמת המדינה. אנחנו משתמשים בלוחות האלה, לוחות גדולים, אנחנו תולים אותם פה, ובעזרת כרטיסיות צבעוניות אנחנו תולים כל פעם ארגון או איזשהו מאורע ומסבירים. בעצם, כמו שאמרתי, עד לקמת המדינה, עם דגש על מחתרת לח"י. זהו, זה הקומה הזאת. לאחר מכן אנחנו עולים לקומה השלישית, כי קומה השלישית, לפי סדר כרונולוגי, מומלץ יותר להתחיל משם. שזה בעצם מדבר על, יש שם את דירת הגג שהסתתר ונרצח מנהיג המחתרת, אברהם שטרן, וחדר יזכור לחללי לח"י, והחדר הסמוך זה חדר קורות חייו. הקומה השנייה זה כבר אחרי, לאחר הירצחו של אברהם שטרן, 142, כל הפעילות של לח"י, עד 48, הקמת צה"ל והקמת המדינה. זה הסבר ככה כללי על המוזיאון. ובמוזיאון עצמו אנחנו כבר מפרטים כל מה שקורה, כל הפעולות וכו'. זהו בינתיים בקומה הזאת. יש לכם עוד איזה שאלות? או... חשוב מאוד להזכיר שבמוזיאון, מישהי פה שאלה אם באים ומי בא, אז באמת באים מכל שכבות האוכלוסייה, אם זה עולים חדשים וסטודנטים וחיילים. ובעיקר תלמידים מכל השכבות, אם זה כיתות ה', כיתות י"ב, באים לפה. ואנחנו מבחינתנו מאוד נשמח לארח אתכם פה. אני אישית חושבת שהמוזיאון הזה מציע המון תלמידים, וכל אחד יוצא מפה עם מטען מאוד גדול ועם טעם של עוד. אז זה בהחלט מאוד מומלץ.
אתם נמצאים עכשיו בקומה השלישית של המוזיאון. אנחנו קוראים לה קומת יאיר. ואנחנו בדרך כלל מתחילים מהקומה הזאת, כי פשוט לפי הסדר הכרונולוגי, פה אנחנו מדברים על שנת 42, ובקומה השנייה, 142 עד 48. לפני שאנחנו מספרים את סיפור הירצחו של אברהם שטרן, מנהיג המחתרת, אנחנו חייבים לעשות הקדמה קצרצרה על מה שהיה לפני כן, כדי להבין מה קרה בכלל פה ולמה זה קרה. אז חוזרים קצת אחורה לשנת 39, שזו הייתה שנה מאוד מאוד חשובה שהשפיעה על כל השתלשלות המאורעות. וזה היה פרסום הספר הלבן. בעצם באותה שנה הבריטים החליטו לפרסם ספר לבן, שזה היה ספר חוקים, חוקים שהגבילו את היהודים בכל מיני תחומים. אחד בתחום העלייה, שהבריטים אמרו, אנחנו נרשה עד 75,000 יהודים לעלות לארץ תוך 5 שנים הבאות, שזה נשמע לכם בטח המון. וזה היה פשוט ממש מעט, כי פחות או יותר באותה תקופה היה 12 מיליון יהודים. ממש, זה היה לא הרבה. בנוסף על זה היה הגבלה השנייה, איסור רכישת וקניית קרקעות. כלומר, היהודים לא יכולים להתפתח בארץ שלהם, לא יכולים להקים יישובים. ההגבלה השלישית, שההגבלה הכי חמורה, שבעצם הם אמרו שתוך 10 שנים תקום פה מדינה פלסטינאית. כי הרי הם אמרו בעצם, אנחנו ניתן את המנדט למי שיהיה רוב על הארץ, למי יהיה רוב על הארץ, זה ברור, לערבים. אז כמובן היישוב היהודי כולו ממש לא הסכימו עם הספר הלבן, כי זה סתר את כל ההתחייבויות הקודמות שלהם. היה בשנת 1917 הם פרסמו הצהרה, הצהרת בלפור, ובה היה להם הצהרת כוונות מאוד טובות, שהם אמרו אנחנו מבטיחים לעזור לכם בהקמת בית לאומי, ופתאום הם סותרים את עצמם ומוצאים את הספר הלבן, שזה לא היה הספר הלבן היחידי, היה עוד ספרים לבנים. הספר הלבן הראשון והשני, שהם היו פחות חמורים, אבל גם הגבילו את היהודים. בנוסף על זה, עד 39 שהיה מאורעות ומאומות שהקימו הערבים, הם גם לא ממש הגנו על היישוב היהודי. כלומר, באמת היה סיבה לכעס ביישוב היהודי. במקביל, מיד אחרי זה היה עוד מאורע מאוד גדול בכל העולם, לא רק שקשור דווקא ליישוב היהודי, וזה היה מלחמת העולם השנייה, שהצדדים שהם רלוונטיים לנו, לעניין שלנו, זה גרמניה מול בריטניה, תחשבו, שתי מעצמות גדולות מאוד, נלחמות זו בזו. ועכשיו, איך היישוב היהודי אוכל את זה? לצד מי ללכת במלחמת העולם השנייה? הבריטים או הגרמנים? הבריטים הוציאו את הספר הלבן מצד אחד, אבל מצד שני, את גרמניה, שזה צורר נאצי, אויב מאוד אכזר שחייבים לסלק אותו, ואויב משותף. אז באמת, מה היישוב היהודי עשה? רוב היישוב היהודי, ברובו היה מגמה לעזור לבריטים, להתגייס לצבא הבריטי. למה? כי המטרה העיקרית להילחם במפלצת הנאצית. וקבוצת אנשים אמרו בשום אופן, אנחנו לא מוכנים לזה, אין לנו שום סיבה שבעולם לפתוח בבריטים. הבריטים הם פה בארץ כובש זר, הם לא אמורים להיות בארץ הזאת, זה ארץ שלנו. בשלב הראשוני אנחנו צריכים לסלק אותם מהארץ ולא לעזור להם במלחמה. ואותה קבוצה, מי שעומד בראשה זה אברהם שטרן, בשמה המחתרתי יאיר, שזה בעצם הייתה המטרה, לסלק את הכובש הזר. עכשיו, שוב היהודי, אתם חושבים, הסכים לדרך שלהם? לא הסכים. לא הסכים, כי הם ניסו למצוא את שביל החלב עם בריטניה, לנסות איכשהו ככה כן לעזור להם בתקווה שאולי הם יחזרו בהם. ופתאום הם באים, אומרים לא, לא לעזור לבריטניה. היישוב היהודי לא קיבל את הדרך שלהם, והמציאו להם כל מיני שמות גנאי, אם זה היישוב היהודי וכמובן הבריטים, טרוריסטים, כנופיית שטרן וכו'. וכמובן שהוא נאלץ לרדת למחתרת, להסבות את עצמו, היה להם לכל אחד שם נוסף, כינוי נוסף, שם מחתרתי, איך שתרצו תקראו לזה, והוא קרא, הוא היה לו שם נוסף, יאיר. בנוסף על זה הוא נאלץ גם להסתתר ולא להיות בבית אחד יותר מדי זמן. בסופו של דבר הוא הגיע לדירה הזו, שזו הייתה הדירה המוזכרת על ידי הלח"י. ככה נראית הדירה של אז, דירה מאוד מאוד קטנטנה.
והוא גר פה עם זוג נשוי. עכשיו, איפה שאתם עומדים, זה היה עליית גג, כל פעלה פתוח. זה היה דירה על הגג. ופה בהמשך היה חבלי כביסה, שהשכנות שהיו גרות פה בבניין היו עולות, עולות כביסה. יאיר הסתתר פה, באותם ימים הבריטים מפרסמים כרוז, שבו הם מציעים סכום כסף. כל מי שמלשין על יאיר ועל החברים שלו מקבל 200 לירות, 300 לירות, סכומים שכאלה. ועל ראשו של יאיר הציעו 1,000 לירות לארץ ישראל. אז תחשבו, זה סכום ממש עתק. באותה תקופה, המשכורת של אז הייתה פחות או יותר 4 לירות לארץ ישראל. משכורת חודשית. אז באמת, גם סלדו מהדרך שלהם, וגם המצב בארץ... וגם המצב בארץ היה מצב כלכלי מאוד קשה. אז הוא היה באמת מאוד נרדף, מבוקש מספר אחד. באחד הימים יש משה סבוראי, בעל הבית, נקרא לפעולה, פעולה בדיזנגוף 30, שם הם עושים קורס לנשק, איך להרכיב נשק וכו'. ואז הבריטים פורצים לדירה, יורים בארבעת הלוחמים, זליק ז'אק ואברהם אמפר, אחרי כמה ימים נפטרים מהפצעים. ומשה סבוראי ויעקב לשטיין נפצעים קשה, נלקחים לבית חולים ובסופו של דבר שורדים. כשמשה סבוראי נלקח לבית חולים, כתוצאה מהפעולה הזאת, מי שנשאר פה בדירה, זה טובה, אשתו ויאיר. ואז הייתה קיימת בעיה קטנטנה שיכולים לחשוד. השכנות שעולות לפה יכולות לשמוע איזשהו רחש, להבין שטובה הלכה לבקר את בעלה, ולהתחיל לחשוד שיש פה מישהו. אז לכן היה להם איזשהו טריק למחתרת. הם החליטו להגיד שטובה היא חולה, ובאה לפה אחות שמטפלת בה. כשבעצם הטריק היה שהאחות היא בעצם הייתה הקשרית, הישרה שקשרה בין יאיר לבין המחתרת. שמה היה חיסי שפירה. ואז ב-12/2/42, חיסי שפירה מגיעה, נותנת לו אינפורמציה, הוא נותן לה שלושה מכתבים שבדיעבד זה המכתבים האחרונים לחייו, מכתבים יפהפיים, אפשר לראות אותם בחדר הסמוך, וחיסיה הולכת לדרכה. ואחרי כמה זמן נשמעות דפיקות חזקות בדלת, ואז הדבר נראה מאוד חשוד, כי הדפיקות האלה בדלת זה לא אותו סימן מוסכם שהיה לחיסיה ולטובה וליאיר. אז הם הבינו שכנראה זה שוטרים בריטים. ואז יאיר מהר הסתתר בארון, וטובה פותחת את הדלת, ובאמת כמו שהיא חשבה, היא רואה שוטרים בריטים, בראשה מול קייס. והם נכנסים לדירה, מסתובבים, רואים שהדירה קטנה באמת, אין שום דבר שהוא חשוד באופן מיוחד, ואפשר לצאת. בדיוק כשהם באים לצאת, הם שמים לב במגבעת, בכובע. ממול המברשת גילוח והסכין גילוח. ואז הם מבינים שהרי אישה לא משתמשת בדברים האלה, זה של גבר. זה מאוד מחשיד, אבל כשהם חושבים, אומרים, טוב, יכול להיות, זה של בעל הבית. והוא שכח את זה. אבל עדיין נדלקה להם נורה אדומה, והם אמרו לעצמם שחייבים לבדוק את זה שוב פעם ככה, מבט אחרון, וכשהם התקרבו למברשת גילוח ונגעו בה, הם הרגישו שהיא לחה. הם אמרו, הרי זה לא יכול להיות. בעל הבית 12 ימים בבית חולים, משהו פה לא הגיוני, אם המברשת עדיין לך, יש פה מישהו, יש פה גבר שמתחבא. ובאמת פתחו את דלת הארון, מיששו, והרגישו גוף של אדם, הוציאו את אותו אדם, ראו את מבוקש מספר אחד, את אברהם שטרן. קבלו את ידיו ורגליו, ווילקינס קרא מהר למורטון, מורטון היה קצין הבולשת הבכיר, מורטון הגיעו לפה, מכוניות משטרה הקיפו את כל הבניין, הורידו את כל האנשים למטה, את טובה הורידו גם למטה, אסרו אותה. בהתחלה רק העלו שתי שכנות להעיד שהעיר נאסר על פי חוק, ובסופו של דבר נשארו פה בדירה מורטון, עוד שוטר ויאיר. אחרי כמה רגעים נשמעו שלוש יריות, ויאיר אכן נרצח. הוא נרצח כשהוא היה ממש ליד החלון, ואחרי ששחזרו את המוזיאון,
גילו שני דברים מעניינים. האחד, הקליע, אותו כדור שהוא נתקע על עדן החלון, והוציאו אותו ושחזרו אותו בחדר הסמוך. דבר שני, שבשנים הראשונות מספרים שנשאר כתם דם, ממש ליד החלון, איפה שהוא נרצח. וכשניקו את הבית, אז אחד המתנדבים שניקה, הוא לא ידע עד כמה יקר לליבם של אנשי לחי לתעד את אותו כתם דם של יאיר, והוא ניקה את זה. אז יש כאלה שאומרים שעדיין נשאר איזשהו כתם ממש קטנטן, ויש כאלה שאומרים לא, שזה לא כתם, שזה כתמי חלודה. בעניין הזה, כמה שאנחנו רוצים לדעת תשובה מדויקת, קשה מאוד לספק את הסקרנות, כי אף אחד לא היה בתוך הדירה הזאת. גם אנשים שהיו קרובים אל יאיר, גם השכנים, פרטים הקטנים האלה מאוד מאוד קשה לדעת. זה לגבי החדר הזה. בהמשך אתם תוכלו לראות את חדר יזכור לחללי לחי. כשיש פינה מיוחדת לעולי הגרדום, גם חללים מתקופת נילי, בעצם הייתה ועדת היגוי שהיא מצאה לנכון שגם את האנשים האלה ראוי להנציח בפינה המיוחדת הזאת. עכשיו מישהי שאלה, שאלה יפה, מה כל כך מיוחד במוזיאון הזה? מה שמאוד מיוחד, שקודם כל זה מנציח תקופה מאוד חדשה בתולדות העם היהודי. ומחתרת לחי הייתה חלק מהעם הזה, חלק מאוד בלתי נפרד שאי אפשר להתעלם ממנו. ובכלל, התצוגה עצמה היא מאוד יפה ומרשימה, כי היא הולכת לפי שנים. אז ככה שיש את המבקרים הבודדים שהם לא מתלבים להדרכה, והם פשוט הולכים לפי שנים כשיש תקציר ברור מעל לכל מוצג. זה לגבי החדר הזה. לפני שנעבור לחדר השני, אם יש שאלות, אני אשמח להם. יש רק הערה למי שלא שם לב. יכול להיות שזה צורך מפנים, או שאנחנו לא הגענו כדי לקיים את המוזיאון, כי לא ידענו על קיומו, באנו כדי לעשות כתבה על פלורנטין, אבל מה שנקרא אין צירופי מקרים, יש רק מציאות. אז למי שלא יודע, היום זה יום הולדת של יאיר. של יאיר. יאיר שטרן, זה היום יום הולדת שלו. מה שנקרא אין צירופי מקרים. שהחדר הזה רוצה להציג עוד פנים באישיות שלו, שהוא לא רק היה לוחם במובן הזה של לקחת נשק לידיים, לראות בבריטים ולסלק אותם ובזה הסתכמה כל הפעילות, אלא המון המון מעבר לכך. היה איש רוח, היה משורר שהוציא ספרים, ספרי שירה, והוא למד באוניברסיטה מקצועות הומניים וקיבל המון תעודות הצטיינות לאורך כל הדרך.
הוא גם עסק בתחום של רכישת נשק ובתחום של הסברה, לפרסם חוברות הסברה על עקרונות ההדרכה, שימוש בנשק. בעצם גם תחנת השידור, חשוב מאוד להזכיר את זה, תחנת השידור החשאית, כל ציון הלוחמת. וכשמסתכלים רואים את כל הפרטים בעצם שדיברתי עליהם, שכל מוצג הוא מיוחד בפני עצמו. יש פה מחברת שלו מכיתה י' פחות או יותר, כן? שבמחברת הזאת, אם קוראים, רואים איזה זיקה הייתה לו לארץ ישראל. ואפשר לחשוב ולהשוות את זה להיום, שהיום ילד בן 16 לא חושב על דברים כאלה, ללחום לארץ ישראל, פחות על זה, אלא יותר על הבעיות בכיתה, על הבנות, על כדורגל. הוא חשב ארץ ישראל, זה היה ממש במסעד חייו. ואז כשהוא המשיך ללמוד, הוא למד בפירנצה. למד קצת אומני, כמו שאמרתי, ואז הוא ממש הפסיק באמצע, לפני קבלת הדוקטורט. רק כדי להילחם למען ארץ ישראל, זו הייתה תקופה של מאורעות מאוד קשים, מאורעות תרפ"ט בירושלים, אז הוא לא יכול לשבת בחיבוק ידיים, הוא היה חייב להפסיק את הלימודים, ועיקר להילחם למען ארץ ישראל. יש פה מאחוריי את הנשקים שהוא רכש. כל התעודות, מה שאמרתי, תעודות הצטיינות, מלגות. כן, זה קטע מטיוטה. זו תקופה הוא ניסה לרוני, כשהוא נרצח, היא הייתה בהיריון, והוא לא זכה למות הבן שלו. והבן שלו זה יאיר שטרן, אם זוכרים. הוא שידר בוושינגטון. כתבנו לענייני... כן, יאיר שטרן, וושינגטון. זה הבן שלו, הוא מנהל הטלוויזיה החינוכית. המרד הערבי הגדול, שלוש שנים מאוד קשות, ואז 39, פרוץ מלחמת העולם השנייה. קצת לפני כן אמרנו הספר הלבן, יש פה פירוט מה אמר הספר הלבן. את התקופה יש גם את הסיפור של שלמה בן יוסף, יש פה קטע מהמשפט שלו. שלמה בן יוסף היה גם יחד איתו את אותו פעולה, לא קיבלו שום דבר. אחד טען שהוא לא שפוי, אחד קטין, והוא קיבל את העונש. יש פה קטע ממה שהוא כתב. אני הולך למות ואני בכלל לא מצטער מפני שאני הולך למות בעד ארצנו. Gracias.